אני מצלמת. מצלמת? יופי. את מתחילה קודם כל ב-PPT, רגליים קצת פתוחות. מצח על הרצפה, אם לא נעים לך, תוכל לשים פה איזושהי קרית או משהו. סבבה? אגרופים לגב, ואת מתחילה רק בלהרים. מיישרת, external rotation, כמה שיש. מפה, מעלה למעלה. עד הסוף, מכופפת מרפיקים, אגרופים מהעורף, מיישרת, חוזרת כמה שתיכולה ב-external rotation, כשנגמר לך עוברת לאינטרנל, כמה שתיר גבוה, אגרוף לאגרוף, נחה. שוב, מרימה, למעלה, external rotation כמה שתיר גבוה, אגרופים מהעורף, מיישרת, עדיין ב-external rotation, עד שנגמר, אינטרנל, אגרוף לאגרוף, נחה. ארבע כאלו.